המטרה שלי זה להתמקד בנושא אחד מאוד מוגדר וברור, ותבינו שלמרות שזה נושא אחד, זה בעצם עולם שלם. וזה נורא חשוב כי אתם הרבה מאוד פעמים בעולם של המון הצעות מ7,000 חברות ששוטפות אתכם, ונורא קשה להבדיל בין מה באמת יעזור למה אין לו מספיק ביסוס. אז בואו ננסה קודם כל להתחיל להכיר את העולם הזה, להבין את המושגים, ואחר כך להבין מה רלוונטי לכל משפחה, להורים, מה יש לנו בארץ ומה הצעד הבא, לאן אנחנו הולכים. אז נתחיל רגע בכמה מושגים. הדבר הראשון שאתם נתקלים בו בהבחנה, הצעד הראשון זה ביופסיה, לוקחים חלק מהרקמה, מסתכלים מתחת למיקרוסקופ, עושים בירור מולקולרי וכו'. ביופסיה נוזלית אומר שלוקחים את אחד מנוזלי הגוף, הכי שכיח זה דם, אבל יש ביופסיה נוזלית גם מנוזל שדרה ומרוק, ועכשיו הייתי באיזשהו כנס יצירתי שמישהו העלה הצעה לקחת גם מדמעות. בקיצור, בכל נוזל גוף אפשר לקחת ביופסיה. השאלה היא מה אנחנו מוצאים בתוך הביופסיה הזאת. אז הדבר המרכזי שמחפשים באחד מנוזלי הגוף הוא חומר גנטי מתוך הגידול. כשיש שני סוגים של חומר גנטי, אלה יהיו ראשי התיבות שתשמעו כשהחברה תבוא אליכם ותגיד לכם, תקשיבו, מצאנו את הפתרון לכל הבעיות. השם הראשון יהיה Cell-Free DNA, זה אומר DNA שיצא מתוך התא, שהוא חופשי, שט בתוך נגיד הדם, כי זה הכי שכיח. ו-Cell-Free DNA מגיע מכל סוגי התאים בגוף, כל התאים בגוף שלנו יכולים למות, וכשהם מתים, הם משחררים קצת DNA. ה-DNA הזה נעלם מהר מאוד, לכן הרמות שלו הן יחסית לא גבוהות. בתוך ה-Cell-Free DNA, אתם תראו, וזה יהיה CFDNA, ככה זה יהיה כתוב, אתם תראו ctDNA, או Circulating Tumor DNA. זה אומר המרכיב בתוך ה-DNA בדם שבא מהגידול. עכשיו זה מטורף. לוקחים דם, שבתוכו יש 50% תאים, נכון? ועוד אינסוף חומרים. מתוכם אתה מוציא את חומצת הגרעין, את ה-DNA, מתוכם אתה מצליח לברור את ה-DNA ששייך לגידול, נכון? אז בואו נראה איך עושים את זה. ותכף אתם תראו שבתוך הביופסיה נוזלית אפשר למצוא עוד דברים שהם לא רק DNA. אז אלה הדברים הנוספים שאפשר למצוא בתוך הדם. אחד, אפשר למצוא ממש תאים שלמים של גידול שהם חופשיים. תכף נראה גם מה אפשר לעשות מכל אחד מהם. שתיים, כמו שאמרנו, אפשר למצוא DNA חופשי. היום זה מאוד מאוד נדיר ומחקרי, אתה יכול למצוא גם RNA, שזאת חומצת גרעין אחרת מתוך התא, אבל RNA כשהוא משייט בדם נהרס תוך 3 שניות, אז ה-RNA הזה צריך לבוא בתוך איזושהי מעטפת. ואפשר למצוא עוד הרבה מאוד מרכיבים קטנטנים אחרים שלא נתייחס אליהם, כי למעשה אין להם היום שום שימוש בעולם של נוירובלסומה, מעבר למחקרים שהם באוניברסיטה, שהם לא קרובים לקליניקה. אוקיי? בואו נראה מה אפשר לעשות מכל אחד מהם, ומה אנחנו לומדים מכל אחד מהמרכיבים האלה. הדבר הראשון שאפשר להשתמש בו ביופסיה נוזלית, וזה בעיניי העתיד שאנחנו חייבים ללכת אליו, זה השאלה האם הכחדנו את כל המחלה. בגלל שהבאג הכי גדול שיש לנו, שכדי לראות סרטן, אנחנו צריכים שיהיו מיליונים של תאים של סרטן, אוקיי? אנחנו לא נזהה סרטן בשלב שיש בו מאות או אלפים ומאות אלפים של תאים, נכון? וכשאתם באים אלינו ואנחנו אומרים לכם, תקשיבו איזה יופי, ה-MIBG או הפט-דופה נקיים והמוח עצם נקי, אז אנחנו בעצם אומרים לכם, תקשיבו, אנחנו לא רואים מיליונים של תאים, אבל אנחנו לא אומרים שום דבר על התאים הבודדים שיכולים להישאר שם. עכשיו, המהפכה שקרתה בלוקמיה, זה שהרופאים של לוקמיה הפסיקו להסתכל על מיליונים של תאים, והתחילו למצוא את התאים גם כשהם בודדים. 1 ל-100,000 תאים, כשאתה מחפש את התאים בשיטות המתקדמות, שהם בעצם סוגים של ביופסיה נוזלית. אוקיי? אנחנו רוצים להגיע לשם. למה זה טוב? כי אם אנחנו נדע שגם אם ה-MIBG תקין, עדיין יש מחלה בשיטות שהן מדויקות יותר, אנחנו נמשיך טיפול, ואולי במקום שיהיו לנו 40% מהילדים שהמחלה שלהם חוזרת, אנחנו חלק מהילדים האלה נוכל להציל. אתם מבינים? וזה הדבר הכי חשוב שצריך להגיע אליו. כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים קודם כל לאפיין
את ה-DNA של הגידול שאנחנו מוצאים בתוך הדם, כדי שנוכל להבדיל אותו ולהגיד, ה-DNA הזה שייך למחלה. אז אנחנו צריכים להסתכל על הביופסיה, להגיד, מבחינה מולקולרית יש פה ממצא נורא מיוחד, אנחנו יכולים אחר כך למצוא אותו גם בבדיקות דם. והצעד הבא, אנחנו צריכים לעשות בדיקות דם עוקבות ולחפש את ה-DNA של הגידול. והצעד הבא, וזה לוקח שנים, מה שאני אומרת, אנחנו צריכים להתחיל לטפל בילדים שיש להם עדיין DNA של הגידול מוקדם יותר ולאורך יותר זמן. ואז אנחנו צריכים להוכיח שאכן טיפול ממושך יותר מנע חזרה בחלק מהילדים. לחבר'ה של לוקמיה זה לקח מעל 10 שנים כל התהליך הזה, אוקיי? אנחנו עוד לא מתחילים את זה עדיין. האמת היא שאתם תראו שאנחנו על סף להתחיל את זה. אז זה תפקיד ראשון של ביופסיה נוזלית. התפקיד השני של ביופסיה נוזלית היא לשאול את השאלה, נגיד מחלה חזרה, האם יש לנו איזה שהם כלים מיוחדים, חדשים, לטפל בה? האם יש נקודות תורפה למחלה הזאת? בשביל זה לוקחים את ה-DNA, ובתוך ה-DNA אנחנו מחפשים כל מיני שינויים, כל מיני מוטציות, שיש להם כבר תרופות. והסיבה שזה יכול לעבוד, היא שהרבה מאוד מחלות קורות בגלל אותה מוטציה, רק בתאים שונים. למשל, יש איזשהו גן שנקרא BRAF, אוקיי? BRAF יכול להיות דפוק בתאי גליה, ואז יהיה גידול במוח, בתאים של מלנומה, בתאי מלנוציטים, ואז תהיה מלנומה, וגם בנוירובלסטומה בחלק מהתאים, אתם מבינים? ויש ל-BRAF מה שמיוחד, שיש כבר תרופות שפותחו למחלות אחרות, אז אנחנו אומרים, איזה יופי. מצאנו את המוטציה הזאת, ניתן את התרופות שכבר קיימות בשוק, ויבוא שלום על ישראל. איפה הבאג? הבאג הוא שגידול יודע לעשות הרבה מאוד מוטציות, כי ה-DNA שלו לא יציב. וכשאנחנו מוצאים מוטציה, יכול להיות שזה סתם מוטציה באיזושהי משפחה קטנה מתוך התאים של הגידול, נגיד 15% מהתאים של הגידול, ונניח שהתרופה ל-BRAF או מהמשפחה של התרופות האלה תהרוג את ה-15% מהתאים האלה, שאר 85% מהתאים יעשו מסיבה וימשיכו. אתם מבינים? ולכן, מוטציה שמוצאים בביופסיה נוזלית או בביופסיה של הגידול, לא אומרת שפתרנו את כל הבעיות. זה הרבה יותר מורכב מזה. וזה אחד מהדברים שאני אגיד בזהירות, חברות שמוכרות את כל הפאנלים, פונות לקהל שהוא קהל שהכי קשה לו בחיים, שזה חלק גדול מהיושבים פה, ואומרות להם, תקשיבו, רק תשימו את ה-20,000 שקל האלה, מה הסיפור, נכון? ונמצא תרופה לילד שלכם, מי לא ישים? ולא אומרים לכם עד הסוף שמה שמוצאים שם, כשאנחנו מסתכלים על קבוצות גדולות של, איפה עינת שתסמני לי אם אני אגלוש? תסמני לי אם אני אגלוש, טוב? כשאנחנו מסתכלים על קבוצות ענקיות של ילדים שעשו להם בירור מולקולרי, כמו אינפורם, כמו מפיה, כמו הקבוצות של האמריקאים, ומנסים להבין מתוך הילדים שעשו להם בירור מולקולרי ולכמה ילדים מצאו מוטציה, אחוז גדול, קרוב ל-80%. לכמה ילדים מצאו מוטציה שיש לה תרופה, אופה, קפצנו, ירדנו ל-25-30%. לכמה ילדים התרופה הזאת שנתנו אכן שינתה משמעותית, אנחנו מדברים על אחוזים בודדים. אוקיי? אז צריך להיזהר בדבר הזה. עכשיו, היתרון של ביופסיה נוזלית, שאנחנו לוקחים ביופסיה מתוך הגידול, א', זה מסכן את הילד, וב', אנחנו דוגמים רק אזור אחד מתוך הגידול. בביופסיה נוזלית, DNA מגיע מכל האזורים של הגידול, ולכן זה מנבא יותר טוב. אז יש לזה יתרון. השאלה השלישית, או הרווח השלישי שאפשר להרוויח מביופסיה נוזלית, זה לייצר דגמים של הגידול. מה זה אומר דגם של הגידול? כאן אנחנו לא מחפשים את ה-DNA, אנחנו מחפשים את התאים שנשרו מהגידול, ואנחנו לוקחים את התאים האלה, יש גם חברות שעושות את זה היום, ואנחנו לוקחים את התאים האלה, נותנים להם את התנאים הטובים לגדול, ונוצר מה שנקרא אורגנואידים, טומורואידים, כל אחד קורא לזה משהו אחר. ואז מה הם עושים? מה עושות רוב החברות? לוקחות את זה למעבדה, מטפטפות על זה כל מיני כימותרפיות או כל מיני תרופות, ואומרות לרופא,
ובדרך כלל המשפחה, תקשיבו, אם תשימו טופוטקן, 30% מהתאים ימותו, אם תשימו ציספלטין, 90% מהתאים ימותו, אם תשימו וינקריסטין, ככה וככה, נכון? מצאנו את הפתרון. הבעיה היא שהחיים הרבה יותר מורכבים, סליחה שזו הרצאה מבאסת, אבל זה מידע שנורא חשוב שיהיה לכם ביד, נורא חשוב. בגוף יש הרבה מאוד מכשולים נוספים מעבר לטפטוף של התרופה על האורגנואיד. קודם כל, כשמטפטפים את התרופה על האורגנואיד, זה פעם אחת. כשאתה נותן את זה בגוף, הגידול יש לו זמן כדי לפתח מנגנונים להעיף את התרופה הזאת ולהיפטר ממנה ולהתחמק ממנה. אז זה לא בהכרח פותר את הבעיה. 2, התרופה צריכה להגיע לגידול. 3, היא צריכה להגיע לכל הגידול, לגוש שהוא לא 2 מילימטר, אלא לגוש שהוא כמה סנטימטר. והבעיה הנוספת היא שהגוף עם תאים אחרים מפתח מנגנונים איך להיפטר מהתרופה. אז גם זה מאוד מאוד מורכב. מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שזה כלי שחשוב מאוד שאנחנו, אין בעיה, חשוב מאוד שאנחנו כקבוצה, כולנו, ואמרתי לכם זה כבר בשנה שעברה, בעיניי ההורים והרופאים זה קבוצה אחת. נכניס את הכלי הזה כי יש לו יתרונות ענקיים, זה שלא צריך לדקור את הילד ומקבלים מידע על כל הגידול, אבל צריך לעשות את זה מסודר וללמוד מה היתרונות ומה החסרונות, ולהיזהר ממחשבה על פתרונות קסם. אלה הפתרונות שקיימים היום. יש כמה, אוי ובואי, יש לי טעות כתיב. יש כמה חברות שמציעות ביצוע פאנלים גנטיים, וכל אחת מתהדרת ביותר ויותר גנים, זה 500, זה 600, זה 15,000, זה 30,000. הבאג הוא שהחברות האלה חלקם לא מציעות את הגנים הכי קריטיים של נורובלסטומה, שזה הזוי. אפשר לעשות גם אלפי גנים, אבל אם אין שם NMIC או אין שם ATRX, אז זה צחוק מהעבודה, זה לא מה שעוזר לנו. חברות שמציעות גידול אורגנואידים, אין לנו... כן, לא, זה לא היה ככה בזה. טוב, הדיפ סטייט מכה שנית. אין שום מחקר שבדק יכולת ניבוי מאורגנואיד לילד. יש המון מידע שאומר, באופן כללי, בניסויים קליניים, מאורגנואידים לפאזה 3, למחקרים אמיתיים, אנחנו מדברים על בערך 1 ל-1000, אפילו פחות, במחקרים גדולים. זה הדבר שאני נורא מקווה שנגיע אליו כמה שיותר מהר. על הבסיס של שיתוף פעולה עם צ'ופ, מפתחים 24 גנים שרלוונטיים לנוירובלסטומה, והתקווה שזה ייכנס למעקב MRD, Minimal Residual Disease, כמו בלוקמיות, ואני חושבת שאם אנחנו נתקדם על הבסיס הזה, ולאט לאט נראה שזה עובד, ונוסיף טיפול ונעריך טיפול למי שעדיין יש לו עדות למחלה, אנחנו נגיע למקום יותר טוב. לדעתי אנחנו... זהו, לדעתי. לא, אי אפשר. כן. קודם כל, תודה רבה. האם את ממליצה לילד שנמצא בהחלמה, חוץ מלעשות את הסקנים הרגילים שלו, לעשות אולי פעם בשנה, פעם בחצי שנה, תלוי בילד, גם באמת ביופסיה נוזלית? אני חושבת, כמו שאמרתי, שאנחנו צריכים לעבוד כקבוצה. אנחנו ברמה הרפואית צריכים לבוא אל ההורים ולהגיד להם, חברים, אנחנו חושבים שזה הצעד הבא, ואתם צריכים לבוא לקופות החולים וסל הבריאות ולהגיד, ביופסיה נוזלית צריכה להיכנס. השאלה תהיה, מה אנחנו עושים אם אנחנו מוצאים תוצאה שהיא חיובית? ואז את תבואי לרופא שלך, והוא יגיד לך, אין לי מידע שטיפול על הבסיס של הממצא הזה יעזור, מבינה? זה מלכוד נורא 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 גדול. כי לכימותרפיה או לאימונותרפיה יש מחיר כבד מאוד. ואפילו למחשבה שההורה אומר לעצמו, האם הילד שלי חולה או לא חולה? זה שהתוצאה היא חיובית, מה זה אומר לי? גם לזה יש מחיר מאוד מאוד גדול. ולכן אני חושבת שאת הדברים האלה חייבים לעשות, אבל במסגרת מחקר. מבינה? מה עוזר לך מחקר? שאת יודעת שמישהו בבית חולים אחר, במקביל אלייך, עוד 20 ילדים עשו את זה, ואנחנו לומדים יותר מהר ויכולים לספר לך יותר מהר מה קורה אצל ילדים אחרים. ככה צריך לעשות את זה בעיניי. כן, אבל אני חושב בעצם זה שיודעים שיש מחלה פעילה, בסדר גודל כזה או אחר,
זה כבר איזשהו יותר לקחת ברצינות את אותו ילד ולעקוב אחריו יותר מאשר עוקבים בסטנדרט. אני אגיד לך, אני אקח מחלה אחרת, מחלת הודג'קין, אוקיי? בהודג'קין, הכלי הכי חזק להבחנה זה פט. וכשעשו פט, בשלב הראשון עשו את הפט לאורך הדרך, עשו פט פעם הראשונה ואחרי 2 קורסים, והרבה מאוד מרכזים עשו פט, גם בסרקומות עשו את זה, לאורך הטיפול יותר מאוחר. ומה שקורה, שלמדנו יותר מאוחר שפט הרבה מאוד פעמים נותן מה שנקרא false positive. זאת אומרת, ממצאים חיוביים שלא מנבאים מחלה, כי זאת בדיקה טובה מדי. ואז מה שקרה שהרבה מאוד ילדים היו צריכים לעבור ביופסיות, חלקם מורכבות ומסוכנות, היו ילדים שקיבלו טיפול ביתר, וגם לזה יש מחיר. אז אם עושים את זה במסגרת שכולנו לומדים ביחד, אנחנו נגיע למקום טוב.